כה אמר אדוני השמיים כיסי והארץ אדום רגלי איזה בית אשר תבנו לי ואיזה מקום מנוחתי ואת כל אלה ידי עשת ויהיו כל אלה נאום אדוני ואל זה אביט אל אני ונכה רוח וחרד על דברי שוחט השור מכה איש זווה יחסה עורף כלב מעלה מנחה דם חזיר מזכיר לבונה מברך אבן גם המה בחרו בדרכיהם ושיקוציהם נפשם חפצה גם אני אבחר בתעלוליהם ומגורותם אביא להם יען קראתי ואין עונה דיברתי ולא שמעו ויעשו הרע בעיניי ובאשר לא חפצתי בחרו שימו דבר אדוני החרדים אל דברו אמרו אחיכם שונאיכם מנדיכם למען שמי יכבד אדוני ונראה בשמחתכם והם יבושו כל שעון מאיר, כל מיכל, כל אדוני משלם גמול לאויביו. בטרם תחיל ילדה, בטרם יבוא חבל, לה והמליט הזכר. מי שמע כזאת, מי ראה כאלה, היו חל ארץ ביום אחד, אם יוולד גוי פעם אחת, כי חלה גם ילדה ציון את בניה. אני אשביר ולא אוליד יאמר אדוני אם אני המוליד ועצרתי אמר אלוהיך שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה סיסו איתם הסוס כל המתאבלים עליה למען תנקו ושבעתם משוד תנחומיה למען תמוצו והתענגתם מזיז כבודה כי כה אמר אדוני הנני נותן ליה כנהר שלום
וכנחר שוטף כבוד גויים וינקתם ארצה תנשאו ועל ברכיים תששעו כאיש אשר עמו תנחמנו כן אנוכי אנחמכם ובירושלים תנוחמו וראיתם וסז לבכם ועצמותיכם קדשת יפרחנה ונודעה יד אדוני את עבדיו וזעם את אויביו כי הנה אדוני באש יבוא וחשופה מרכבותיו להשיב בחימה פה וגר עצוב להווי אש כי באש אדוני נשפט ובחרבו את כל בשר ורבו חללי אדוני המתקדשים והמתארים אל הגנות אחר אחד בתווך אוכלי בשר החזיר והשקץ והעכבר יחדיו יסופו נאום אדוני ואנוכי מעשיהם ומחשבותיהם בא נקבץ את כל הגויים והלשונות ובאו וראו את כבודי ושמתי בהם אות ושילחתי מהם פליטים אל הגויים תרשיש פול ולוד מושכי קשת ובל ויוון האיים הרחוקים אשר לא שמעו את שמי ולא ראו את כבודי והגידו את כבודי בגויים והביאו את כל אחיכם מכל הגויים מנחה לאדוני בסוסים וברכב ובצבים ובפרדים ובכרכרות על הר קודשי ירושלים אמר אדוני כאשר יביאו בני ישראל את המנחה בכלית האור בית אדוני וגם מהם אקח לכהנים ללווים אמר אדוני כי כאשר השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה עומדים לפני נאום אדוני כן יעמוד זרעכם בשמכם והיה מדי חודש בחדשו ומדי שבת בשבתו
יבוא כל בשר וישתחוות לפניי, אמר אדוני. ויצאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות, ואישם לא תכבה, והיו דיראון לכל בשר. והיה מדי חודש בחדשו, מדי שבת ושבתו, יבוא כל בשר, ישתחוות לפניי, אמר אדוני.